הגענו בקורס שלנו, קורס גיאומטריה השלם, לחלק שקרוי מקבילית, אנחנו נכנסים לתחום של מרובעים. מרובע זה כל מצולע, כל אחד שיש לו צלעות, ארבע צלעות, נקרא מרובע. יש לו ארבע צלעות, נקרא מרובע, הוא לא חייב להיות ריבוע או מלבן או משהו כזה, מרובע. זו מקבילית, בשיעורים הראשונים אנחנו נדבר, אם יש לנו מקבילית, מה התכונות של המקבילית? שיעורים אחר כך נדבר איך להוכיח שמרובע כלשהו זה מקבילית. אז בשיעורים הראשונים יאמרו לנו שהמרובע A, B, C, D או מה שזה לא יהיה הוא מקבילית, ואנחנו נתייחס לתכונות של המקבילית. יש קישור למטה, מתחת לשיעור, בסרטון למטה, שבו יש דף מצורף התכונות של מקבילית. אז תצפו בדף הזה, זה יחסוך לנו הרבה כאב ראש. אלה תכונות שמפנימים אותם לאט לאט, כאשר מתרגלים עוד קצת ועוד קצת, וזה בעצם מה שאנחנו נעשה. אז ברגע שאומרים לי ש-A, B, C, D זה מקבילית, אז אני יודע שצלעות נגדיות במקבילית שוות. A, B שווה ל-D, C, אני ארשום, ו-A, D שווה ל-B, C. זה נקרא צלעות נגדיות במקבילית שוות. צלעות נגדיות זה אלה. זו שווה לזו וזו שווה לזו. תרשמו לכם, צלעות נגדיות במקבילית שוות. אני יודע עוד משהו, הנה כבר אמרנו תכונה אחת. אני לא רוצה לרשום כי זה כותב, ואני כותב זה לוקח זמן הדבר הזה. אתם יכולים לשמוע אותי מקריא את זה, יש לכם גם את זה למטה. תכונה נוספת, הנה תכונה 2. צלעות נגדיות במקבילית מקבילות. מה זה צלעות נגדיות? עוד פעם, זו וזו, זו וזו. מקבילות זו לזו, בסדר? צלעות נגדיות מקבילות זו לזו. הנה, זה סימון של מקבילות. AB מקבילה ל-DC. מקבילה זה שני ישרים שלא ייפגשו אף פעם. ו-AD מקבילה ל-BC. אז אפשר לומר, לחבר את שני המשפטים האלה יחד, ולומר, במקבילית, כל זוג צלעות נגדיות שוות ומקבילות זו לזו. ואז אמרנו את זה במשפט אחד. זה מותר לשחק עם המשפטים ככה, בסדר? כי זו שווה לזו וגם מקבילה לה, זו שווה לזו וגם מקבילה לה. נעבור לתכונה השלישית. זוויות נגדיות במקבילית שוות. זוויות נגדיות במקבילית שוות. B שווה לזווית D. זו וזו נגדיות. בעברית נגדי זה מול. נגד זה מול, מול. זו מול זו, זוויות נגדיות שוות. זווית A שווה לזווית C, כמו שאתם רואים, זווית כהה. זווית D שווה לזווית B. זוויות נגדיות שוות. כן, בואו נמשיך. אז אמרנו את התכונה הזו, נעבור לתכונה רביעית. היא מתייחסת כבר לאלכסונים. אני אגיד עוד משהו בקשר לזוויות, אבל אחר כך. זה אלכסון אחד, BD, וזה אלכסון שני, AC. נסמן את O, וקוראים לה O נקודת מפגש האלכסונים, נקודת מפגש האלכסונים. זה הנקודה שבה האלכסונים נפגשים. זה השם שלה, נקודת מפגש האלכסונים. במקבילית יש לה קטע מיוחד, אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. מה הכוונה? שישרים חוצים זה את זה, אם אני מעביר קו, הישר הזה חוצה את זה לשני חלקים שווים, ולכן זה שווה לזה, אבל גם הישר הזה חוצה את הישר הזה, אז זה שווה לזה. אז בעצם מה שמתקיים במקבילית, AO שווה ל-CO. למה AO שווה ל-CO? כי האלכסון BD חוצה את AC. וגם מתקבל BO שווה ל-DO. למה? כי הפעם האלכסון AC חוצה את BD. במילים אחרות, הנימוק של שני אלה, תמיד תזכרו, זה שווה לזה וזה שווה לזה. הנימוק של זה, זה אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. כל פעם שתכתבו AO שווה ל-CO, תכתבו אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. אתם לא צריכים להגיד BD חוצה את AC. AO שווה CO, אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. BO שווה DO, אלכסוני מקבילית חוצים זה את זה. אז זו, אלה התכונות של מקבילית, אני חושב שאמרנו את הכל. כן, אבל יש תכונות שהן, וזכן זה שיעור, יש תכונות שהן נספחות למקבילית על סמך ישרים מקבילים שאנחנו מכירים. דיברנו על אלכסונים, דיברנו זוויות, נכון, צלעות נגדיות, כן, אמרנו הכל. מה למשל, אני אסביר לכם, אם יש שלמדנו ישרים מקבילים, אז למדנו שזו וזו נקראות זוויות חד צדדיות.
אחד מתחת לישר ואחד מעל הישר המקביל, נקראות זוויות חד צדדיות. והתכונה שלהם הן משלימות ל-180. אז זה קיים גם במקבילית. למה? כי זה מקביל לזה, אז זו וזו, אם אתם תדמיינו את מה שעשיתי קודם, הנה, זו וזו נקראות זוויות חד צדדיות והן משלימות ל-180, אז זו וזו הן באמת חד צדדיות, הנה המשיך את הישר, הן נקראות חד צדדיות, שימו לב, זה אותו דבר כמו זה. הן משלימות ל-180, תכף נאמר את זה במשפט קצר ואז סגרנו את הפינה. אבל גם זה מקביל לזה, ולכן זו וזו גם חד צדדיות, ולכן גם הן משלימות ל-180. אז במילים אחרות, מה שאני מבין, שכל פעם שאני מחבר שתי זוויות סמוכות, סמוכות זו אחת ליד השנייה, לא נגדיות, סמוכות במקבילית אני מקבל 180 מעלות. סמוכות, זו וזו זה יהיה 180 מעלות, זו ועוד זו 180 מעלות. אז אפשר לומר עוד תכונה, זוויות סמוכות, סמוכות במקבילית משלימות ל-180, תרשמו את זה. זוויות סמוכות במקבילית משלימות ל-180, זו ועוד זו 180, זו ועוד זו 180, זו ועוד זו 180. למה? בגלל שזה נובע מהקווים המקבילים. זה נובע, זה קיים בכל קווים מקבילים, לא רק במקבילית. אבל אנחנו מייחסים את זה למקבילית. איזה עוד דבר נפגוש? אז אפשר להתייחס לזה כאל משפט. איזה דבר נפגוש? זה כבר באמת לא תכונה של מקבילית. דברים שנפגוש במקבילית זה הזווית הזו וזו שוות. למה? תסתכלו, אתם רואים את הזד של זוויות מתחלפות? זו וזו נקראות זוויות מתחלפות. ואם הישרים מקבילים, אז זוויות מתחלפות שוות. איפה אני עוד יכול לראות? הנה. זו וזו. אתם רואים זד הפוכה? זה נקראות זוויות מתחלפות שוות. כלומר, זה לא תכונה של מקבילית, זה תכונה שמתקיימת במקבילית בגלל הישרים מקבילים. אז אנחנו צריכים, כי אנחנו פותרים שאלות, לשים לב לדברים האלה. לשים לב לדברים האלה. גם פה, אתם רואים את הקו המקביל, אלכסון, קו מקביל. קו מקביל, אלכסון, קו מקביל, אז גם זו שווה לזו. זוויות מתחלפות. אז את זה אתם לא צריכים לזכור, לזכור שקיים התכונות של זוויות מתחלפות, קיימות במקבילית להשתמש בזה. אתם צריכים לזכור פה את החמישה משפטים, אפילו את הראשון והשני, עשינו אותם יחד. איך אמרנו? צלעות נגדיות, במקבילית, שוות ומקבילות. אחר כך, זוויות נגדיות, במקבילית שוות, האלכסונים חוצים זה את זה. צמצמו לכם, אני לא זוכר מה כתוב בדף שם, אבל פשוט לצמצם את זה, כדי שנוכל לזכור את זה טוב. אז אלה תכונות, אנחנו נפנים אותם על ידי זה שנפתור עוד דוגמה ועוד דוגמה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם אם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.